אם הפיזי, מי זה זה שסובל? מה אכפת לך? אני סובל, אני מתקשה עם הגוף. תקשיבי, כואב לך גוף. מה שאלת, מי זה זה שסובל, נכון? כן. אז תיק, ומה אכפת לך מי זה זה שסובל? כי יש משהו, יש משהו שזה... נגיד אם זה כאב קל, אני עוד יכולה, אבל... נגיד, כאב מאוד חזק. את שמת לבה, אני שאלתי, מה שאלתי אותך? מה שאלת אותי? מי זה שסובל? לא, את שאלתי מי... בסדר, מה שאלתי אותך? מה אכפת לך מי זה שסובל? מה התשובה לשאלה הזאת? למה זה אכפת לך? כי יש מישהו שסובל וזה מפריע לי. אז זה כי זה מפריע לך. כן, אבל אם אני... מה? אז זה מפריע לך. כן. אז תגידי, תקשיב אליעד. הגוף שלי כואב וזה מפריע לי. מה אתה מציע? אל תסתכלי מי זה שסובל. מה זה משנה מי סובל? כי אני חושב שסובד, לא, לא, רגע, רגע, תהי ממוקדת. כואב לך, מה כואב לך? דוגמה, שכואב, מה כואב? דוגמה. כל הגוף, כולל המוח, כולל הכל, אם כן, אז את לא מרגישה שכואב. לא, את כדי, גם. הכל חוץ מהמוח שדע. אז תקשיבי, אז תגידי, לפעמים כואב לי הגוף, מה אתה מציע, ואני לא יודעת מה לעשות עם זה. תדברי ישר לעניין. לא במי זה זה שסובל, זה לא שיעור פילוסופיה. פילוסופיה זה לא דיוק פילוסופיה. מבינה? אוקיי. מה הבנת אותי? שזה לא שיעור פילוסופיה. מדהים. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? מה הבנת? תשאלי את השאלה עצמה. תגידי, כואב לי הרגל, מה לעשות? זהו, אל תגידי לי מי זה זה שסובל. מי זה שסובל, הוא. זה עזר לך? לא. אז, היא. מה זה קשור? מה זה עונה לשאלה? כן, אבל אם אין כאילו מישהו... אף אחד לא סובל. כאילו מתחבשת מי זה אני. מי זה שסובל? אף אחד. הנה, זה פתר לך את השאלה. לא, בכל זאת אני מרגישה. אז זאת אומרת שמה שמציק לך זה לא מי זה שסובל, מציק לך זה שאת סובלת. כן, אבל שאני נגיד מסתכלת... בואי נדבר על זה, תקשיבי. אוקיי, בואי נדבר על זה. תראה, אני אומר את הכי ישר ולעניין. מתי הפעם האחרונה שקרה לך גוף? עכשיו? עכשיו לא, אבל לפני שבת, נגיד בבית. אוקיי, מה זה, נחת, כאילו, מה עשית? מה היה? מה היה מקרה? הגוף שורף לי. ישבת, עמדת לי באמצע משהו? כל הזמן, כל היום הבוקר הגוף ממש שרף לי. איך שאת קמה בבוקר? כל הלילה גם. אוקיי, נגיד, דוגמה, נגיד שעה שלוש, קם לך הגוף. אוקיי, מה הרגשת? תרגשת מה? כאבים, כאילו מחטים. חוסר, כן, יש. חוסר מלך. אוקיי. עכשיו רע לך מזה. אוקיי, עכשיו מה עושים? מה את חושבת? לוקחים כדור. אוקיי, אם היית לוקחת וזה היה עובד, לא היית שואלת, נכון? כן. אז למה את לא לוקחת כדור באמת? לקחתי וזה גם לא עזר. אוקיי, אז אל תגידי לוקחים כדור כי זה לא עוזר. אוקיי, עכשיו בואי נחשוב בהיגיון. מה הבעיה? הבעיה היא שאת שנולדת, לימדו אותך לסנוע כאבים, נכון? לדוגמה, נגיד שהיית עושה משהו רע, היו אומרים לך, נחיב לך. כאילו אם נגיד מישהו היה עושה משהו רע, היו מחיבים לו. אז מה לימדו אותך במוח? תדעי לך, כאב זה רע. ואמרו לך, אם תעשי ככה וככה, תקבלי מכה. מה הכניסו לך למוח? שכאב זה רע, ושאם זה, כאב זה רע. כל מה חפרו לך, ואם לא עוזר, יהיה לך כאב זה רע. הכניסו לך למוח שכאבים... לא, אני אומר לך, ממתי שנולדת, הכניסו לך למוח שכאב זה רע. כך הכניסו לך. אני אתן לך דוגמה. אנשים נגיד שולחים לחדר כושר, יש אנשים שמתי מתחילים ליהנות? שבת. תקשיבי. יש אנשים שכשהם הולכים לחדר כושר, מתי מתחילים ליהנות? כשהשרירים מתחילים לשרוף, לכאוב, ואז הוא מתחיל, עכשיו הוא מרגיש שהוא חי. תבינה? עכשיו, לך בראש הכניסו לך שהגוף, שכאילו אם יש כאב גופני זה רע. וגם הכניסו לך לראש, יש שני דברים שגורמים לך לסבול. אחד, ששתפו לך את המוח שכאבים זה רע. שתיים, ששתפו לך את המוח שרע זה רע. זאת אומרת, אם היו מלמדים אותך שכאבים זה טוב, וואלה, איזה כיף, היום כאב לי כל היום הגוף, סוף הדרך, אוקיי? זה, רגע, שנייה, תביני קודם כל את הרשימה. עכשיו, אם היו אומרים לך שכאב זה רע, אבל אומרים לך, את יודעת, אם קורה לך דברים רעים, תשמחי מזה, איזה כיף, תראי, הוא סבל היום. וואלה, באמת, זה כיף לסבול, הייתי אומרת, איזה כיף לי סבלתי היום.
אבל במוח שלך הכניסו לך שני מחשבות. אחד, שכאבים זה רע. שתיים, שאם את מרגישים רע לך, אז זה גרוע מאוד. עכשיו, זאת אומרת שיש לנו שתי נקודות לברוח. יש לנו בעיקרון שלוש נקודות לפתור את זה שכואב לך הגוף. שלוש אופציות. אופציה אחת שלא יחב לך הגוף. יש שלוש אופציות. אופציה אחת שלא יחב לך הגוף. אופציה שנייה, שתאהבי את זה שכואב לך הגוף. אופציה שלישית, שתאהבי את זה שרע לך מזה שכואב לך הגוף. זה שלוש האופציות. את מסכים? יש עוד אופציה, את חושבת? או שהוא לא יחב. או שאני אחשוב שזה שהוא כואב זה טוב, או שאני אהנה מזה שהוא כואב. נכון? מה את אומרת? אבל שזה כן מאוד חזק עם שם. מה שאמרתי זה נכון או לא נכון? כן, אבל אני יכול לעבוד עם זה שזה יהיה מוכר. אחר כך, רגע, יש גם אופציה רביעית, שאת לא מצליחה לא את הראשון, לא את השני, לא את השלישי, ואז את שובלת. האופציה רביעית. תראי, או שיש אופציה שהגוף לא יחב, או שאת תצליחי לאהוב את זה שכואב לך גוף, או שאת תצליחי לאהוב את זה שרע לך מזה שכואב לך גוף, או שתסבלי. יש עוד אופציה נוספת. מה? באמצע. אבל היום את באמצע. היום את קצת סובלת, קצת לא כואב לך, קצת את אוהבת את זה שכואב לך, וקצת את אוהבת את זה שאת לא אוהבת את זה שכואב לך. לא, אבל בעיקרון יש ארבע, נכון? עכשיו, בוא נחשוב מה את חושבת. עכשיו בוא נסביר לך מה כל האופציות, בסדר? למה כל האופציות הן טובות? שכואב לך גוף, יש לנו, אמרנו, ארבע אפשרויות. אפשרות אחת, שתעשי שהיא פחות יחב לך, אני מניח שאת עושה שפחות יחב לך, נכון? אני מניח שאת עושה את מה שאת יכולה. אופציה שנייה, לאהוב את הכאב. עכשיו, למה לאהוב את הכאב? את שואלת, למה שאני אוהב את הכאב, נכון? נכון? את שואלת, למה שאני אוהב את הכאב? הכי חזק, כאב הכי חזק. כאב שאני רוצה. אפשר, אפילו שאני רוצה. רגע, אבל תקשיבי, אני מסביר לך איך לאהוב אותו. מסביר לך איך לאהוב אותו, בהנחה שאת לא יכולה לברוח ממנו. אנחנו הולכים לכל האופציות. איך לאהוב אותו? על ידי שההיפוך. למה לשנוא אותו? כי הוא כואב לי. מה זה כאב? מה זה כאב? תחושה, נכון? תכלס, מה זה שונה מתחושה של אין כאב? זה תחושה וזה תחושה. כמו נגיד, את מחזיקה שולחן, זה תחושה אחת. את נוגעת בזה תחושה ואת נוגעת בזה. זה תחושות. מה זה שונה? זה חוש, תחושה. כן, אבל התחושה ש... סופגת... אני אסביר לך. סופגת אותך, כך חזק, שאתה לא יכול להתעלם ממנה. יש משהו. משהו מאוד טוב בזה שיש רע. משהו מאוד טוב. אם תצליחי להבין את זה, הסתדרת 100%. אם לא תצליחי להבין את זה, גם הסתדרת 100%. עכשיו אני אסביר לך. שזה גם עולה למה שדיברתי איתך קודם. כן? מה טוב בזה שיש רע? בעיקרון, מה טוב בזה שיש רע? עכשיו, מה שקורה זה שהרע הוא גורם לכך אם את מתמסרת אליו, הוא גורם לכך שיהיה לך טוב אמיתי. לא סתם טוב, טוב אמיתי. מה זאת אומרת? מה הכוונה? אם רע לך, והרע נגמר, מה קורה? נהיה לך טוב. נכון? אתה רעב, ובזכות זה שאתה רעב אתה אוכל, אז אתה שבע. עכשיו, אז אתה כיף לך, שאני לא, זה לא טוב אמיתי. אני רק מסביר מה קורה היום. ואז אתה נהנה מזה שאתה שבע. אתה לבד, אתה בודד, אז אתה מכיר, אז טוב לך. עכשיו, זאת אומרת, למה בזכות מה אני אלך טוב בזוגיות? בזכות יש אלך רב לבד. או הפוך, היית אלך רב בזוגיות, ואז עכשיו נהיית לבד, עכשיו טוב לך בלבד. עכשיו, זאת אומרת שבזכות הרע יש טוב, נכון? אבל זה לא טוב אמיתי, זה סתם טוב. בזכות זה שאתה רעב, בזכות זה אתה אוכל, ואז אתה נהנה מזה שאתה שבע. בסדר? טוב יחסי. זה טוב יחסי, כן, אז זה לא טוב אמיתי. יש טוב אחר. אבל תסתכלו טוב טוב על מה שאני אומר. הטוב, יש, מה אמרנו? אמרנו רע, יש רע. נגיד בינם רעב, בינם כואב לו, בינם חולה, בינם סובל, לא יודע מה. יש שתי גישות איך מתייחסים לרע. אם אתה מתייחס לרע בזלזול, ואתה לא נכנס לתוכו, לא נכנס לתוכו, תכף נסביר מה זה אומר, ואתה מנסה לברוח ממנו, אם אתה מנסה לברוח מהרע, אז אתה בורח מהרע לטוב. נגיד, אתה מרביצים לך,
ואז אתה בורח מזה שלא ירביצו לך. אוקיי, רע לך ואז אתה בורח מזה. ואז נהיה לך את הטוב, את ההיפוך שלו. שעמם לך, אז אתה בורח. נגיד, רע לך בדיוק. שעמם לך, אתה בורח מזה למצוא עניין. אוקיי, זה נקרא שאתה בורח מהרע. ואז יש לך טוב ורע, טוב ורע, טוב ורע, טוב ורע. אבל יש משהו אחר. יש לפעמים שכשרע לך, יש דרך מילוט לצאת החוצה. נגיד שרע לך, עכשיו יש לך שתי אפשרויות לברוח. נגיד שיש אש שרודפת אחרייך, אש. יש לך שתי אפשרויות מה לעשות. אחד זה לברוח ממנה, והשני זה לברוח לתוכה. אבל איפה יותר כואב? בתוכה. אבל בתוכה, אם את בורחת, את לפחות יוצאת והיא לא מרודפת אחרייך יותר. מבינה? עכשיו אני אסביר את זה טוב טוב, אני אסביר. הדבר שאנשים הכי מפחדים ממנו זה להרגיש רע. אבל אם את תצליחי לא לפחד להרגיש רע, את תיכנסי לתוך הרע, ותרגישי כל כך רע שבסוף זה יהיה לך הכי טוב ויותר טוב רע שמדמיינת. נסביר מה אני מתכוון. לדוגמה, בוא ניתן דוגמה, לדוגמה, נגיד שכואב לך גוף. מה שאת עושה היום, כיום, מה את עושה? את אומרת, רע לי מזה שכואב לי הגוף, רע לי, ואני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, ואת כאילו מחפשת איזו תרופה, מחפשת איזה לעשות משהו להשיח את דעתך, איזה משהו כזה, אוקיי? את צריכה לעשות הפוך, זו שיטה בדיוק, משהו שעד היום לא ניסית אותו. עובדתית, עד היום לא ניסית אותו. מה שאת צריכה לעשות כשהגוף שלך כואב ורע לך, לעשות לעצמך יותר רע. מה זאת אומרת לעשות לעצמך יותר רע? להגיד, רע לי מזה שכואב לי הגוף, אני לא רוצה את הגוף הזה, לא רוצה את החיים האלה, לא רוצה להיות קיימת, לא רוצה כלום. כאילו, תשתמשי ברע כדי למנף אותו, כדי שהוא ייתן לך דחיפה להגיע למקום שאת לא רוצה כלום. ואז את תרגיש שהציע חופש. אני אסביר לך את זה עוד פעם. היום שיש לך רע, עכשיו אני אעשה את זה הפוך. את, הסיבה שאת סובלת, זה כי את לא מספיק שונאת את הרע. רע לך. את אומרת, בסדר, נו, רע לי. אז מה, בגלל זה אני צריכה לשנוא את כל העולם? בגלל זה אני חושב לעשות שום דבר? גם רע לי, וגם אני אעשה דברים, וגם זה וגם זה וגם זה. אבל יש אסטרטגיה הפוכה. שעד היום, עובדתית, לא ניסית אותה. האסטרטגיה אומרת שכשרע לך, נגיד, משיעמו, מכאב, מפיתורים, מגירושים, מפתידות, לא יודע מה, שיא הפוך. תיכנסי לתוך הרוע, ותסתכלי עליו, ותכאיבי לעצמך עוד יותר מהרוע. תגידי, נכון, זה גרוע, נכון, לא שווה שום דבר שטוב לי. זה, כאילו, תתאהבי ברוע. מבינה, כאילו, רע לך עם הכאב, תעשי בדיוק את ההיפוך, תאהבי את הרע. כאילו, עכשיו, אם את אוהבי אותו באמת, כבר לא יהיה לך רע. אבל כאילו, תתעללי בעצמך עוד יותר, אבל עד הסוף. אני מסביר לך, היום, כשכואב לך הגוף, רע לך מזה, אבל ככה ככה, ואת מנסה לברוח ממנו החוצה. את לא מתעסקת איתו יותר מדי, את מנסה כאילו, רע לי, בוא ננסה לעשות משהו אחר. משעמם לי, בוא ננסה לעשות משהו אחר. אכלו לי, שתו לי, בוא ננסה לפתור את הבעיה, אוקיי? את מנסה לברוח ממנו למקום אחר. את לא אומרת לו, כן, רע לי, תן לי עוד אגרוף. מבינה? עובדתית, את ניסית את השיטה הזאת? עכשיו תגידי שזה הכי מטורף בעולם, אוקיי? אבל תביא לי את הקו חשיבה, זה כמו שמישהו מרביץ לך, במקום לברוח ממנו, את אומרת לו, תרביץ לי עוד יותר, עוד יותר.